אז כן, מה קורה חברים וברוכים הבאים לערוץ התואר חדש חברים. רגע לפני שנתחיל, כל מי שלא פרגן בלייק לסרטון, כמו שאתם רואים את הדבר הזה, תנו בלייק לסרטון, תפעילו סאב לערוץ וגם תפעילו בכפתור הפעמון כדי לדעת מתי עולה סרטונים ולייבים חדשים. חברים, מה אנחנו עושים היום? קודם כל, מי שרוצה חבר'ה, קישור בטיול, החבר מועדון, החבר מועדון הראשון והחדש שנכנס, זה איתי גיימינג, אח יקר. חברים, כל פעם שחבר מועדון ייכנס לערוץ בתחילת סרטון, אני אגיד את השמות שלו. אז תודה רבה לאיתי גיימינג שנכנס כחבר מועדון ראשון בערוץ שלי. חברים, אם אתם רוצים להיכנס לחבר מועדון, קישור בתיאור, שווה להיכנס. חברים, מה אנחנו עושים היום? היום זה סרטון מטורף, פרק שלישי בסדרה סן אנדרס. כן, כן, חברים, עבר 100 שנה מאז שיצא המשחק, והמשחק הזה עדיין מאוד כיפי. אפילו אני חרש עליו באייפון, יש לי חבר'ה את המשחק הזה באייפון, והוא יותר כיף לי חבר'ה מאשר ה-GTAV. אז חברים, מה אנחנו עושים היום? כמו שלמי שלא ראה את הסרטון הקודם של ה-GTSR פרק 2 ששרדנו פיצריה, אמרתי שבחלק שלישי אם נגיע ל-20 לייקים, וכן חבר'ה הגענו, אם נגיע ל-20 לייקים יהיה שאני אעשה בסרטון הבא שאני אלך לשדה תעופה ואני אטוס באף לוס סנטוס. אז חברים, זה מה שאנחנו עושים היום, פורצים לשדה תעופה. סטארט גיים, לא עד גיים. והנה חברים, כמו שאתם רואים, הנה המשימה האחרונה שהיה לנו זה של ריידר עם הפיצריה. למי שלא ראה חבר'ה את הסרטון, קישור לפלייליסט חבר'ה של GTA San Andreas, בתיאור, לכו תראו ולהיכנס. טן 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 טן. אין חבר'ה, מת על המוזיקה. אוקיי חבר'ה, עצרנו בדיוק בסרטון הקודם, עצרנו בבית, השגנו סכין עם התספורת הזאת שהלכנו למספרה. אז חברים, היום אנחנו הולכים להשיג את המטוס, אני אפילו לא יודע איפה זה, אנחנו נחפש. קודם כל חבר'ה, אנחנו צריכים ללכת לשדה תעופה עם רכב כלשהו. אני לא רואה שיש רכב, אני שומע משהו, זה בטח מעליי. אנחנו צריכים חבר'ה משהו יותר קרוב מאשר ללכת למעל הגשר. אוקיי, עבר רכב, הפספסתי אותו. אופה אופה אופה, עצור עצור אח יקר, תביא את הרכב, להתראות, הביטוח יחסה. עכשיו חברים, אוי אוי, לא לא לא, אני לא רוצה קופירייט. ננמיך חבר'ה את המוזיקה עד הסוף, תודה רבה. אוקיי חברים, אנחנו צריכים ללכת לשדה תעופה. אם אני לא טועה, אני זוכר איפה זה השדה תעופה, זה כמו ב-GTAV, אנחנו צריכים לראות את המגדל של השדה תעופה. זה אמור להיות בטח איפה שהוא בצפון ליד הים, כמו ב-GTAV. אז חברים, תנו בלייק ובסאב ושנייה חוזר. אומייגאד, חבר'ה, כבר רכב עולה באש, אבל איך אני אמור להגיע לשם? אולי דרך פה? כן, דרך פה. אוקיי חבר'ה, מצאנו אשכרה רכבת, תחנת רכבת. אבל הנה חברים, כמו שאתם רואים, הנה הבניין של השדה תעופה. שיש את זה גם, את הבניין הזה ב-GTV, רק בהרבה יותר קטן. אוקיי, וואו, רק שלא יפוצץ הרכב, ונראה שנתקעתי. ידעתי, בוא נלך מהר, GG על הרכב. ביי ביי רכב, הכי יקר את ה... אוקיי חבר'ה, הנה הכביש הראשי, כמו יש ב-GTA. כי חברים, זה כמו ב-GTV, רק בהרבה יותר ראשון, כי זה יענו לוס סנטוס של 1992. שזה 1993, סליחה, שזה 10 שנה לפני. אוקיי, תביא את הרכב, אח יקר, תודה רבה. טוס לי מהעיניים, יש סקנה בטטה. ואותך אני אחטוף, לא, לא, תודה. אוקיי, חברים, לפי מה שאני זוכר, אני אמור לראות כניסה. אני חייב לחפש את הכניסה. נראה לי אני רואה אותה. כן, חברים, הנה הכניסה. כליל. כליל, אוקיי, בוא ניכנס. נו, what the fuck? You need hanger flank skill. אני לא יכול להיכנס. אוקיי חבר'ה, אם אני לא יכול להיכנס, אז יש רק דרך אחת שנוכל להיכנס, וזה השיטה חבר'ה הכי ידועה בסן אנדרס. תודה רבה, אני לא יכול להיכנס, אז אני אפרוץ פנימה בכליל. איזי חברים, קיבלנו גם פולינג, לא יודע למה. אוקיי, בוא נקפוץ מעל הגדר. איזי חברים! כולם כפיים בצ'אט!
שערכתי לזה תלפה שלוחה ב-1993. ובום חברים, יש לנו מטוס, בואו ניסע. וחברים, זה הולך להיות מטורף. אני אף פעם לא טסתי במטוס בג'יטי סן אנדרס. אנטר. נקווה שזה מקשה כמו בג'יטי אבי. וואו וואו וואו, לא ציפיתי לזה. איך אני טס פה? אוקיי, ככה אני מסתובב. טוב, חבר, זה די קשה, אבל נראה לי זה אפשרי. אומייגאד, אומייגאד! וואט דה פאק! אוקיי, אוקיי, אומייגאד, יואו, איזה קשה, איזה חברים. טסנו, עלינו לאוויר, בקליל. אוי לא, אוי לא! אוי לא, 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 לא. אומייגאד, למה שיהיה פה רכבים? אומייגאד, חבר, זה קשה. זה קשה! אבל נראה לי אני מצליח להסתדר, אוקיי? עכשיו חברים, אנחנו רוצים לבדוק את לוס סנטוס, אבל למה זה לא עולה לי? פאק, כשאני לא אתקע בהר? אוקיי חברים, הנה לוס סנטוס של... אומייגאד, עם העכבר אני שולט, סבבה? אומייגאד, לא, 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 לא. אוקיי חברים, איפה המייזבנק? מייזבנק, איפה אתה? הנה המייזבנק. אומייגאד, חבר'ה, זה אחד הקשים. איפה המייזבנק? אומייגאד, מנוף. אוקיי, חברים. אבל אני רוצה, חבר'ה, להגיע למקומות יותר שווים. בוא נטוס, נבדוק איך העיר שלנו. אבל בינתיים, חבר'ה, אני לא רואה את המייזבנק. ג'י ג'י חברים, אומייגאד. לא מאמין חבר'ה, זה היה פיגוע תאומים 2. אני לא מאמין. התפוצצתי ולקחו לי את כל הנשקים, הכל. אוי, אני לא מאמין. טוב חבר'ה, בוא נזכור את הנשקים. R.I.P. ריפ לנשקים. נו בלייק ובסאב. ריפ לנשקים, אני לא מאמין. אוקיי. כבר לילה. וכן חברים, זה הסרטון, אבל לא בא לי לסגור. בא לי לעשות עוד משימה. למה שאני אקח את הרכב הזה שיש לי פה אופנוע? היי שוטר, זוזי. סורי שוטרוס. אוקיי חברים, אנחנו עושים את המשימה. אוקיי חברים, עלה לי רעיון הרבה יותר טוב. לא בא לי ללכת למשימה כי זה לא בשביל זה הסרטון. בא לי חבר'ה לעצב את סי-ג'יי בפילות, בכלילות. לשפר לו חבר'ה, לשים ביד שלו קעקועים. אוקיי? בוא נראה, אוי צלב. לא, רק מגן דוד בכליל, מגן דוד. איזה חתיך סי-ג'יי. בוא נראה, לא איך צלב אלק. רגע איך אני חוזר אחורה. רטרון דה קוויק. אוקיי, איך, למה יש פה צלב רק? שיט! זה נחמד, אבל לא בא לי את זה. זה במאחורה, בוא נראה. וואט דה פאק, אוו, נייס, אחי. אוקיי. צלב, נשק, נייס, חבר'ה, שמתי את הנשק. אין לי כסף. אז חברים, זה סי-ג'יי, אחי יקר. אוקיי, חברים, שמנו לו קעקוע מאחורה. וחברים, זה היה הסרטון היום, אבל רגע, אנחנו לא יכולים לעשות את הסרטון בלי לשמור את המשחק. אז חברים, אני נוסע הביתה, אז שנייה חוזר. אוקיי, חברים, הגענו הביתה, ונראה לי חבר'ה שאני אשמור את, את האופנוע הזה. בואו ניכנס לגראז', אופנוע גנוב, נשמור אותו בקליל, אנחנו משתפרים. אופנוע רק שלי, וניכנס חבר'ה לבית בקליל. ואחרי שנכנסנו לבית, להיכנס למשחק, וסייב, ויס. וזהו, אז חברים, זה היה הסרטון היום, מקווה שנהנתם, אם אהבתם, פרגנו בלייק,
שימו סאב, כמו שאתם רואים, תפעילו את הפעמון. חברים, אני אפשר אומר, תודה רבה לאיתן גיימינג שנכנס חבר מועדון חדש בערוץ. אם אתם רוצים להיכנס חבר'ה כחברי מועדון ושאני אגיד את השם שלכם בלייב, בסרטון, וגם חבר'ה לסקול בכל הפיצ'רים המגניבים של חברי מועדון בערוץ, כנסו חבר'ה לחבר מועדון, קישור בתיאור. וחברים, זה הסרטון. אם אתם רוצים חלק ד', לא לשכוח לשום את התגובה. ועד הפעם. Let's go.